היי חברים, חזרתי. טוב, מי שעקב בגדול הבין מה זה ה-MAV הזה, שזה בעצם מזלת קטן שאני שולט עליו, אני לא אחזור על הכל, אני רוצה להספיק עוד לשחק. כמובן, אמו זה אפשרויות שאני יכול לבחור, אני וגלוק קוראים לו קוסמו. קוסמו, גלוק, אם אתה רואה את הסרטון זה קוסמו, אם אתה צריך, תגיד לי אני צריך קוסמו, I need קוסמו, אני ארגן לך קוסמו. יאללה גלוק, אני אוהב אותך, כפר עליך, תאמין לי, הכי כיף שחק איתך אתה. הכי כיף שחק איתך, אתה מלך, אתה מלך. חברים, בואו נמשיך. אני יוצא מזה. זה בעצם כל החיילים, ארבעה חיילים שיש במשחק. שנייה. זה היה, כמו שאמרתי, הנשקים, החיילים, נכון? עכשיו יש פה כלי רכב. כלי רכב, אני יכול לסדר לי איך שאני רוצה, את הטנק, זה סוג של טנק בעצם, לעשות לו אפגרידים, גאדג'טים, כל מיני דברים שכרגע סגורים לי, אני רואה שרק אחד סגור לי, זה לא נורא, זום, טרמל אופטיקס וטעינה יותר מהירה. הספקתי יפה דווקא עם הטנקים, לא רע בכלל. לא, פה יש לי עוד הרבה לעשות. אר, זה הקטע המעניין בבטלפילד 3, שהם הוסיפו מטוסי קרב. כרגע זה סגור אצלי, כמו שאתם רואים, יש מנעול לבן קטן, כי אני לא משחק, אני לא טס הרבה תכלס, אני סתם נהנה לטוס, אני לא מחפש טיסה, אני מחפש יותר משחק. מה שכן, פתחתי פה את הפלרז, תנורים, וכבר ירו עליי טילים, והצלחתי לברוח בשלום מאיזה טייס שננעל עליי, או איזה סטינגר שחייל יורה. סטינגר זה טיל נ"מ נגד מטוסים, מי שלא יודע, יש אותו בבלק אופס גם, רק שבבלק אופס הוא קצת מצועצע, כאן הוא קצת יותר רציני, טיפה יותר רציני. זה החלום שלי, אתם רואים, לפתוח את הטילים העוקבים, זה טילים שננעלים על חום, אני יכול להוריד כל מטרה מהשמיים, או אם זה מטוסי קרב, מסוקי קרב או כלי רכב, וזה דבר חלומי, זה ממש יכול לשדרג לי אופי את המשחק, אבל יש לי עוד הרבה לעבוד על זה. זהו בגדול. עכשיו כמובן שאני יכול לעצב לי איזשהו דיסקית נחמדה, אבל זה אני עושה דרך האתר של בטלוג, זה לא כל כך מעניין. כאן העניין של הקואופ, בעצם כמה נשקים הקואופ, ברגע שאתה עובר משימה אתה מקבל, וכמה זמן עבר? 3 דקות. טוב, בוא נעשה לכם קטע קטן במולטיפלר. עוד דבר אחד, שנייה רק רגע, את זה עשינו. עכשיו, יש פה משהו נחמד. כאן בעצם רשום לי מה אני עשיתי עד עכשיו, בכמה שעות האחרונות ששיחקתי. אז בשלוש שעות האחרונות ששיחקתי באמת, אני יכול לפתוח, מראה לכם בעצם איזה דרגות, איזה נשקים פתחתי, מה אני קיבלתי, איזה שדרוגים עשיתי. את כל המידע הזה והרבה יותר מזה, כולל של החברים שלכם שאתם משחקים איתם, אפשר למצוא בבטלוג. מי שמתחבר לבטלוג הוא מחובר כבר, שיוסיף אותי, אלון מקף תחתון 36, אני מאוד אשמח להוסיף אותו, ובכיף גם לשחק איתו בבטלפילד. טוב חברים, בוא נגיע לגולת הכותרת. אני אתחבר למולטיפלר. לפני שאני אשחק, יש פה משהו מאוד מעניין לעשות, שזה עוד אין בבלק אופס, ואני לא מאמין שגם יהיה בבלק אופס או במודרן וורפר, מי שאוהב פרסט פרסון שוטר, זה הקוויק מאץ', שבעצם פה אני יכול להזמין כמובן את החברים. הנה אני רואה שעומר ושלום משחקים במשחק. מנג' סקוואד, אם אני מזמין אותם אז אני יכול בעצם לנהל את הקבוצה איך שאני חושב, וכמובן קונקווסט, מפות משחק, איזה שאני רוצה, איזה סגנון משחק. קונקווסט זה בעצם דגלים,
כמו בבלק אופס, רק שבבלק אופס או במודרן וורפר זה לא הולך A ו-B, פה זה הולך A, B, C ו-D, כי זה מפה ענקית, ולהגיע לכל דגל ברגל זה לא פשוט. זאת אומרת, תמיד אפשר לרוץ, הריצה פה לא נעצרת, אין לך פה פרק של ריצה מהירה, אין פה דבר כזה. פשוט, יש כאן דבר כזה, כן, יש, נכון, ראיתם, אבל גם אם לא היה לי את זה, זה לא מונע ממני לרוץ רצוף. אני רץ ורץ ורץ, אבל עדיין זה לרוץ, וזה לרוץ הרבה וזה קצת מבאס, בשביל זה יש לך טנקים, מסוקים, תמיד אפשר להיכנס בתור חבר לכלי רכב, ולהגיע ולכבוש את הדגל. בגדול זה קונקווסט, לכבוש דגלים, רש, רש זה משחק כמו search and destroy, אתם זוכרים שאמרתי לכם על הרובוט הקטן? זה מתאים מאוד לרש, חוץ מזה שהרובוט כמובן מתקן כלי רכב וכלי טייס, הוא מתקן, הוא יכול לתקן גם כן, אתה לא צריך פיזית ללכת לטנק ולתקן, תמיד אתה יכול לבקש, כשאני נוהג בטנק, אני יכול לבקש ממישהו שמחזיק את הרובוט, תשמע, תשלח את הרובוט שלך, תגיע איתו לנקודה כזו וכזו, תבוא תתקן לי את הטנק. אז הוא מקבל נקודות, וגם אתה מרוויח מזה. גם אתה מקבל נקודות כמובן. טוב, זה רעש, לפוצץ תיבות עם פצצה, A ו-B. A ו-B, שטחים עצומים. כמובן, זה המפות, מטרו, אופוריישן מטרו, זה מהבטא, שמהבטא עצמה, המפה הזאת הייתה בעצם חצויה, ממש חצויה לחצי. במשחק המלא היא עוד ממשיכה מעבר לאגם, מפה ענקית, מפה מאוד יפה. נסר צ'אנלס, גם מפה נחמדה, זה בתוך שטח מפעלים עם אנגרים, כמו שאתם רואים. אופוריישן פיירסטורם, שזה בעצם מפה מדברית, מדבר, רק מדבר, וממש בתוך המדבר יש איזה מובלעת של בתים, כמו שאתם רואים במפה, בתים, מחסנים, כל מיני צריפונים, צריפים, בתים קטנים, פשוט מדהים. מי שאוהב להיות צלף, זה המפה בשבילו לפי דעתי. מפה ענקית, עצומה, אפילו בתים דט מאץ' היא מפה ממש גדולה, ממש ממש גדולה, חבל על הזמן. כאן זו מפה בעצם שהראו לכם בעצם בטרילר, זה מפה גם, היא אחת הגדולות, היא לא הכי גדולה, היא אחת הגדולות, שבעצם באיזשהו שלב, במיוחד ברש, מה שכרגע מסומן לי, שיש אפשרות פשוט לצנוח למטה. המשחק עובר מהגובה, הוא יורד למטה. אתה לא יורד למטה דרך R. אתה פשוט צונח למטה, אתה פשוט קופץ ממנחת של מסוק למטה, וזה פשוט מדהים. כאילו גם הקטע של המשחקיות פה אני אדבר, אבל מפה ממש נחמדה. זו מפה בתוך העיר, כמו שאתם רואים. יש פה הרבה בניינים שאפשר להיכנס לקומות, קומה ראשונה, קומה שנייה, קומה שלישית, עמדות צליפה מהחלונות, מקלעים, נחמד מאוד. טהרן אייווי, פה בזה גם בקמפיין, כביכול משחק בתוך טהרן, איפה אחמדינג'אד המנובל הזה, גם מפה בתוך העיר, זה בין כבישים מהירים לבין סמטאות כביכול. כאן זה מצולם בעיראק, שוק טיפוסי, כמו שאתם רואים בטלוויזיה, באתרי אינטרנט, שוק טיפוסי בתוך הבסטות, מפה גדולה גם כן. יש כאן למשל בקטע הזה של השוק שאתם רואים, יש לו 8 כניסות, זאת אומרת 8 כניסות, אתה לא חייב לבוא מדרך אחת, אתה תמיד יכול להגף. גלוק, אם אתה רואה את הסרטון אתה בטח יודע על מה אני מדבר, אתה זוכר שהיינו מעקפים אותם והיינו באים אליהם מאחורה. בקיצור, מפה חבל על הזמן, וזאת גולת הכותרת, הקספיאן בורדר, שזו המפה שכולם אוהבים, תמיד היא מפוצצת, אפס מקום, כולם רוצים אותה, כמו שאתם רואים. יש מטוסים, יש טנקים, נון מם, זה המפה הכי גדולה במשחק, לפי דעתי הכי יפה, אני מאמין שגם יסכימו איתי, הרבה אנשים שצופים עכשיו בסרטון. יש עוד כמה מפות כמובן, בכל המפות שלא היו טעויות, בכל המפות של הרש והקונקווסט יש כלי רכב וכלי טייס, בכולם בלי יוצאים לכלל. בטים דט מאץ' יש טנק אחד או שתי טנקים לשתי הקבוצות, לאיזה 6-8-10 סקוואדים, אז שלא היו טעויות. טים דט מאץ' מפות קטנות יותר,
ראש וקספיאן בורדר והקונקווסט, זה מפות ענקיות, אתה פשוט, אתה יכול לאבד שם, אתה פשוט אפשר לאבד שם. וגם כמובן מטוסי קרב, שזה הדבר. חברים, זהו, תקשיבו, אני סוגר עכשיו, נגמרו הדיבורים, אני נכנס למשחקים, אני מתחיל להראות לכם מה זה האונליין פה במשחק. אז מעכשיו באמת, מי שגם אפילו לא עקב אחרי הסרטונים, שינסה לדפדף קצת אחורה, יש כאן הסבר מקיף מאוד על המשחק, כמה שאני יכולתי להסביר לו. אני חוזר עכשיו לאונליין, אני נותן פה כמה קטעי משחקים. אל תתייחסו למשחקים שלי, כי אני מדבר ומשחק, אז זה קצת יותר קשה מלשבת ולהתרכז ולשחק בשקט. כל אותם אלה שרואים אותם, רואים את המשחקים שלי עכשיו ובדיעבד יודעים שמחוברים ולא שלחו לי הזמנה, חברים, כל הכבוד, אני אוהב אתכם, תמשיכו ככה, אל תנדנדו. אני שמתי את ה-PSN שלי כמו שאתם רואים על צבע צהוב, תכף אני אראה לכם שאני נמצא על צבע צהוב, זה ה-PSN שלי, מי שרואה מוזמן לשלוח לי בקשה ולרשום שהוא ראה את ה-PSN מהיוטיוב. בבקשה, כשאני בצבע צהוב לא לשלוח לי הזמנות, צבע צהוב אומר שאני רק מקליט משחקים, סרטונים, אז בבקשה להתחשב בזה. זהו חברים, אני מפסיק פה עם הדיבורים, אני עובר לסרטון הבא, מהסרטון הבא והארבעה חמישה סרטונים הנוספים זה רק גיימפליי באונליין, כל דבר להסביר, להראות, אני אשתדל כמה שיותר ב-15 דקות שיוטיוב מקציבה לי כל סרטון. אז תחזרו אליי, בסדר? אני מחכה לכם ותראו את ההמשך בגיימפליי של האונליין. ביי.